Шалом, шалом, чай, сештай. עשר יופי שרון, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, הרבה. הלאה שרון, וכנס. חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, מצוין, לאט לאט, אנחנו על דקה חמישים, זה בדיוק לפי הזמן. וכנס. תשע, עשר, שלוש עשרה, ארבע עשרה, חמש עשרה, שש עשרה, שבע עשרה, שמונה עשרה, תשע עשרה, עשרים, נער ידיים, מגנזיום, נער ידיים, מגנזיום, ולעלות, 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 אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. שרון ולעלות. שלוש, שתיים, אחד, רגע, רגע, עלה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע. שמונה, תשע, ולרדת. שרון, תפוס את האלטרנייט, קדימה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע. שמונה, תשע, אתה יכול לנשום תוך כדי. שתים עשרה, יופי, הסדרת נשימה. יופי שרון, תן לי עוד חמש. עשרים, קח אוויר. שש, לנשום. חמש שניות, אוקיי? שתיים, אחד, שרון, כנס. שבע. שמונה. תשע. עשר. שלושים. יאללה.
3. 4. קח אוויר. 10. 40, גן. קדימה. 5:27, 10 שניות, ואתה נכנס. שרון, קדימה, כנס. שרון. שרון. כנס, יש לנו מה, כנס. כנס. זה יעלה, כנס. חמישייה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, כנס. ולא לשים ידיים על הברכיים, תפתח. קדימה. ואחד. שתיים, שלוש, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, כנס, כנס, תשע, תן לי עוד אחד. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, כנס. שרון, כנס כבר. כנס, כבר. יאללה. אחת עשרה. 12. אחד. שתיים, שלוש, ארבע, כנס. שמונה חזרות, זהו, שרון. כנס! שרון. שרון, בום. כנס כבר. שרון. שרון, הרבה זמן. כנס כבר, אמרנו. אחת. שתיים. שלוש, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, כנס. שרון, חמש חזרות, יאללה. קדימה, שרון, קדימה. יאללה. אחת, שתיים. שלוש. שתי חזרות זה מה שנשאר. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. כנס שרון. כנס. כנס. בשנייה אני רוצה אותך כבר למעלה. זה הזמן. זה הזמן. על זה דיברנו כל היום. קדימה. קדימה. אחד. יופי. אחד. שתיים. שלוש. ארבע, חמש, אתה נכנס וישר למעלה, קדימה. יאללה שרון. קדימה שרון. יאללה. קדימה, אחד, זה ה-20 שלך. זה ה-20 שלך. נו. קדימה. ו. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. תילחם. שש, יופי, שרון, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, שרון, כנס, זה הזמן, שרון, ארבע חזרות, שרון, קדימה, ארבע חזרות, תרים את זה, יאללה, נו כבר, שרון, קדימה, מהר, ו, אחד, שתיים, שלוש, עוד אחד, קדימה, יש, תשע עשרה שתיים, שרון שאולי, ירדת מ-10 דקות. לאט לאט צמדת.
דמבל, 50 ליפס. נפתח את הפלטות. אוקיי. 10 ליפס. 5 קילו. אמרתי לך שאנחנו מקלפים יותר מדקה. ו-45 ליפס. בול. 20 ליפס. עוד לחיצה?